מפרקים את היוונים הרעים האלה? תראו, פיאטרה, מחכים שיתחיל. אני מקווה רק לתת מכה בראש לאייק אתונה. יאללה בואי! שלום ילדים, אנחנו שמחים שבאתם, עוד מעט תשמעו שירים שכבר שמעתם. שלום אמאות, אנחנו נתחיל עוד מעט, אבל לפני זה תגידו לי איך שיר נולד. הנה מה את עושה? כנסו לראש של אליאס קנצוריס. עוד רגע יש לו משחק על עלייה לפיינל פור, הוא יצטרך להעביר תדרוך לשחקנים, וזה הסאונד שמשמעו 40 דקות. עסק זמן שלהם יהיה בחדר הלבשה למטה או בקניון מרתה. זה לא סתם משחק היום. עם ישראל חי וקיים. עד של הדגל הזה. מצד שני, כנסו לראש המסתורי של אלכסנדר ג'יקיץ' שידע שפשוט אסור לו לאכזב את הקהל שלו. הקיל מיטשל ניסה לנתק את עצמו מרעשי הרקע והבין שזה יהיה ערב לא פשוט. רגע לפני הג'אמפ, הרוחים קיבלו עוד מקלחת של קונפטי על הראש, ונכון שהם באו מהליגה היוונית, ושם הקהל זה לא מקהלי הצדיקות, אבל לא בטוח שהם היו מוכנים אתמול ל-11,000 אדומים עצבנים שנכנסו להם עמוק עמוק לראש. The atmosphere, the crowd, how does it affect on the team? Where were you sitting? Next to us? To my point of view, our life was not the basketball life of a team that is playing a quarterfinal of a Champions League. הוא עילוי. יש לו שילוב של מקצוענות מוחלטת ופסיכולוגיה. אלכסנדר ג'יקיץ' שוב הכין אתמול את הקבוצה שלו כמו שצריך למוקש הזה. השחקנים הגיבו מצוין לסיר הלחץ, ושוב הוכיחו שהם אחת מקבוצות ההגנה הכי איכותיות שראינו כאן, ולא נתנו ליוונים לנשום. מה, השתולש. נתן לחשוב, לא הברנדות שולך עכשיו, אחד, יאללה ירושלים, מתפוצצת עכשיו. אתה זוכר דבר כזה פה? פה בארנה לא, רק במלחה. לא ראיתי דבר כזה בארנה אף פעם. ירושלים באו למשחק, הם עושים פה הגנה נהדרת. זה נראה שהחבר'ה השניים היו קצת בהלם כנראה מהתפורה ומהאווירה. זה מדהים, הקהל הזה פשוט עושה צמרמורת, באמת. איזה כיף להיות פה, איזה כיף לחוש באווירה הזאת. כבר ברבע הראשון הסיפור של החברים מהתונה נגמר, ועד ההפסקה ירושלים הובילה ב-19. מול עיניו הבוחנות של בעל הבית החדש מתן אדרסון, וכך הוא נשמע לראשונה. I hope every game is like this next year. What does it make to your heart when you see the team, the crowd? I love it. Just excitement, pure excitement. Nothing else. You have big plans for this team? I'm going to stay quiet for now, but this is just amazing. Super excited to be here. מקהלת הצבא האדום לא הרפתה גם במחצית השנייה. היוונים כבר העבירו את פסקי הזמן עמוק לתוך הפרקט, הסמבורות עבדו בכל הכוח, והחבורה של ג'יקיץ' לא הפסיקה לנשוך עד השנייה האחרונה. הפועל ירושלים בפיינל פור של ליגת האלופות של פיבה, 91-51 We're going to the final four. Man, we got... I'm speechless. We're going to the final four. Did you see the final four? No. No. What a lot. It's a bit tougher. It's a bit tougher. איזה כיף, איזה כיף. מגיע לקהל הזה אחרי הלינץ' שעברנו. מגיע להם. היחידי שלא חגג על הפקט היה מאמן ג'יקיץ'. יותר מזה, הוא הלך הביתה מבלי להתראה לתקשורת. תקשורת לא צריך לאכול אותו. קשה לאכול אותו, הוא בן אדם מיוחד. הוא בן אדם מיוחד. אבל בסוף התפקיד שלו זה לנצח משחקים. שלא נתבלבל. הוא עושה את זה. ايو
היום, כשנודע שהפיינל פור יערך בסופו של דבר במלאגה, אפשר מצד אחד להצטער שזה היה משחק הבית האחרון העונה בליגת האלופות, מצד שני, אדלסון הצעיר ראה מועדון וקהל שמתאימים לליגה של הגדולים באירופה. בהתחלה זה כואב, אחר כך יוצא החוצה וכולם שמחים ופתאום איזה יופי הוא הולך לבד, איך שנולד כמו תינוק.